שנתיים והגבול שיורד לוואדי נמר. שמאלה בתי חניתה ממש בגובה שלנו. מי זוכר באיזה גובה חניתה? 280, 300. ביום שבת פס ישר של בניינים, היה פעם של צהל, היום של האום, שמאלה ממנו מבנה קטן לבן, נכון? תגידו נכון. מתחתנו שלומית, שמאלה ממנה, שלומי, מושב לימן בצת, מחוברים בעצם לים, מצובה על הגבעה הירוקה הנהדרת, עמק שפע, עמק בנה, מצפון למצובה, כביש הצפון. שורה של בתים לבנים, מה זה? נווה זיו. נווה זיו, בדיוק. שמאלה מנווה זיו וקרוב יותר שתי הגבוהות. אלי! דלת. פרקה כהה אדום, כלנית שהגיעה לפרקה, מוכנה להפריה, מוכנה לדבורה, יודעת להוציא את הצבע האדום מעלי הכותרת ולהבליט את השחור על רקע. רגע סבא. של הכביש בין בצובה לשלומי הופך להיות נחל בצת, בדיוק. שרח מצובה אפן, בדיוק. מגדל המים ההפוך, אזור התעשייה של צפר. אני לא אאמץ לכם את העיניים. הארץ עד 10 ביוני 67, בית ג'אנג, השלוחה הדרומית של רכס המירון, שמתחיל בפסגה השלישית מצד שמאל, הפסגה השמאלית ביותר, הר אדיר. איזה טיפוס עשינו. פת יכולה לקרוא, יאללה. כל הקצבה של אבא ואמא. איפה אנחנו יושבים? בחיר בית עירב. עין יוד רש בית. נגבר מזלות הרי שלנו בואו. תעשה שלום למה. זה ולוגן, היא ממש. טוב, נעשה... סבא שלום פה. ראי למעלה. תעשה שלום לסבא. איפה היא? אתה צריך לטפה לי כל דבר שהוא יצלם אותך. אני מצלם, אה? עיר ישבה על 140 דונם. 160, 70, 80. עד עשירית אחרי הספירה, שיא התקופה הביזנטית. ותראו מה קרה, אין עצים בטרסות מסביב, לא הייתה שם התיישבות. כל העיר, ומיד נראה קירות ומבנים וקשתות, כולה תחת יער ים תיכוני. עם החבל, יש פה אבן בולטת עם חריץ, נכון? מאוד חכם. עכשיו, מה הייתה הבעיה עם בורות המים? תמיד חיפשנו סלע שלא מחלחל מים והמים יברחו למטה. הבעיה של התקופה הקדומה בנושא מים, מתי להפסיק לחפור את הבור
בתוך האבן. כל בורות המים באבן גיר, בגליל המערבי. ולכן כאן נגרו המים ואנשים גרו במפלס העליון. שום דבר לא שוחזר, ככה המקום נמצא, ושימו לב לעבודת ההקשתות. פשוט גאוני. מה זה? כן, כן, אני נתתי לרשת. מה אי אפשר? שלא אי אפשר להתפרק? שאנחנו לא מתפרק איתו? אין ילדים, יש אבנים. עיר של בנים באו בן. מאוד יפה, מיוחד. זאת אומרת, זה לא אחר כמו שמה שראינו, שאתה למעשה רואה גל אבנים ושום דבר. פה אתה רואה משהו. לא עשתה משהו, את רואה יישוב ענק. תסתכלו לשם, כל זה... אפילו בקנה מידה של ערים אחרות שאני... אמרת נון תקוף. הם גם קודם. שש, יש לך שש יפה? אני יוצא חם, אבל אלה לא חמות. הנה, עכשיו הם יהיו חמות. אבל פתח אותם. ממש לא יכולה להגיד. אלה צ'יפס היום. זהו? אתה רוצה לסגור? אימא. ארנוי. אתה רוצה לסיים את זה? לא, אנחנו נחפש את הכל שם זה. אוי, מצא לי את הבית.